עכשיו רוני, תעשה חציף. עוד פעם זה, די כבר. תעשה כבר, נו. אתה רצה חציף? חציף פסק זמן, אתה רצה חציף? חציף? רוני, אתה קורע אותי, תאמין לי. איך? תגיד לי, איך? זה שעדיין אין לך תוכנית בטלוויזיה. איך? די כבר לשבת לי על זה, כואב לי ואתה עוד מוסיף לי עם השטויות שלך, די. בכל מקרה, יש לך את הקומיקאי הוא שעכשיו יש לו תוכנית, לטנט. מי זה? איך קוראים לו? אסי גורי אלפי. אם לא היה לו את התוכנית לטנט הזאת, מי הלך להופעות שלו, אה? לא יודע מה להגיד לך, אולי אני לא עובר מסך, אולי אין לי סטאר קואליטי, באמת שאני לא יודע. רוני, אם לא תלך לבאר ותשתה מים מהבאר, אז המים בבאר ייגמרו. לא הבנתי. תעשה תוכנית לטנט משלך. מאפרת, יש לך את טיב העוזרת שלי. צלם, יש לך את ספריר, הבן של עזרא מהמכולת. נו, זוזי, תבואי אחר כך. זה אולפן, יש לך את המספרה? באמת, אולפן במספרה? זה בסדר, אני אסדר פה פנס, יראה מקצועי. מה זה? זה עוד 200 שקל בשביל להוריד את זה. עכשיו תעשה לי כן. קיו. הלו, קטורזה? אני לא יכול לדבר עם ילדים שלי. נו, יאללה, תביא את אבא, נו. הלו? יאללה. הסטנדאפיסט. זה עם הקוקו? מה המצב, ששון? כן, אתה שומע מילר? אני מכין תוכנית רעיונות. מי זה, אדיר מילר? רציתי אתה לא מצחיק אותי, אדיר, אתה לא מצחיק אותי בכלל. תגיד לי, מה, אתה מטומטם? לא אתה. הלו, אדיר. מה מצבים? ספריה, אתה לא שפוי, כפרה עליך, די. לא, זה לא זה, נו. זה לא, אני באתי בקשר לצילומים, לפגישה עם אמיר, נו, אני הצלם. הבאתי גם קסטות. כזה יפה, כפרה עליך, האמת שמגיע לך להצליח. כן, צא קצת מהירקות, די. אתה שומע, שחר? יש לי תוכנית רעיונות, אתה מפורסם, והייתי שמח אם תהיה אורח. וואלה, תוכנית שלך, מברוק. מה, מי כבר היה? אז זהו, זה פיילוט. פיילוט לאן? לא, זה עוד בתולי. ששון, אני לא עושה דברים כאלה, אל תתבאס עליי. איך שאתה מרגיש? לא יודע, אני יכול להבין אותך. הם גם פנו אליי, איזו הפקה כזאת של נכים. הבמאי נכה, המאפרת נכה, כולם נכים, אתה יודע. לא יכולתי להגיד להם לא, זה אני, אבל איך שאתה מרגיש. מה זאת אומרת נכים? וואי, סליחה, אחי. וואי, זה לא נעים? בסדר, אתה לא צריך להגזים. אני לא מגזים, אני אומר לך שזה מצווה. שאני אומר לך, אני עושה את זה מאהבה עכשיו. שאתה אומר לי כזה דבר, אם היית אומר לי את זה לפני, מי בכלל היה מצייץ? אתה יודע, זה נושא שקרוב לליבי, יש לי אח מוגבל. אחיך מוגבל? כן, עזוב, בוא לא ניכנס לזה. ואני בא באהבה. רק תשלח לי פרטים. של איפה זה נמצא, מקום, מתי צריך להיות, ואני שם. טוב, ביי, שחר, ביי. וואי, זה לא נעים. איפה נבלו מוגבלים? איך נפלתי איתו? כך, זה הצלע, לא היה לה משהו אחר. צריך לשים את זה גם. איף, למה חם פה? שים מזגן, איף. תקשיבי רגע, אמרת אותנו, נו. תקשיבי לי טוב. רוני ששון עושה היום תוכנית במספרה, נו. ושחר חסון בא להתארח. איזה שחר? מה, סטנדאפיסט התימני? כן, עכשיו... יואו, כפרה עליו, אתה לא מבין איך אני אוהבת אותו. בסדר. יואו, מה אתה עושה לי, נו? תקשיבי רגע. נו. אני צריך אותך שם בתור מאפרת, מה הבעיה, נו? אבל מאפרת נכה. מי נכה? אמא שלך נכה, אני נכה? לא ממש נכה, רק בלי עין. זה הכל. עכשיו בואי נעשה רגע איזשהו ניסיון. נו. בואי אני שם לך כאן, אני רגע בודק פרטייה על העין שלך, יפה מאוד, אוי יופי. איזה תשאירי את שטויות. השנייה עצומה ככה, בואי אני רגע בודק זוויות. לא רואה אבל, נו. איזה יופי. גם אני לא רואה את זה. יואו, איזה סקסי אתה. משהו מצוין. הלו! מה נראה לך? תשלם כסף, יא בונקר! קמצן, יא חרבון! מה זה המתלית הזאת, איב זה עם אלוברה? חבר'ה, תקשיבו איך ששחר מגיע, כן, ישר מתקתקים עניינים, בלי מינגלינג, בלי שטויות, למה אני רוצה להביא רעיון טוב, נוקב, כמו שצריך. מה, אמיר, מה נסגר איתך? אמרנו במאי נכה, למה אתה ככה? אני גמגם. בסדר, גמגם, רק תסדר את הפנס הזה שלא ייפול. זה מספיק, חבל על הדבק. רוני, רק עד 5, למה סבא שלי בלי כיסא? בסדר, עד 5 שאת... חייך, תגיד, תקתק, שחק אותה... קולים. רק שלא יעלה עליי. היי, רוני. וואו, לא ידעתי שאתה עד כדי כך מעורב, אני ידעתי שאתה מתנדב, אבל... אתה יודע, בוא תכיר את הצוות, זה אמיר, הבמאי. שלום.
שלום, מדע לך שבימאי זה הכי בכיף. סליחה, אני צפריר. זה הצלם. היי, מקווה שכבר יש לך את הדולי. מי זאת? אני מאפרת בלי עין. אתה יכול לקרוא לי איבוש? איך שתרצה. היא עושה הרפאיה. מה היא עושה? קודם כל הכבוד לכם שאתם עושים את מה שאתם עושים, ואתם לא נותנים למוגבלות שלכם לקחת אתכם אחורה, ואתם ממשיכים את החיים שלכם. נכון. כי כל בן אדם בחיים שלו צריך לדעת שהוא כן יכול להפוך את החיסרון שלו ליתרון. שחר, שלא מתחיל לבכות, אתה יודע. בכל זאת, באת לתוכנית שלי, אתה יודע, מה, נזיז עניינים? כן, רק לפני זה שנייה רגע, רוני, והייתי 10,000 שקל, התחלק ביניהם, זה כאילו מתן בסתר. אני לא, אשמור. בסדר, אמיר, בסדר, נשמה. יאללה. מה קרה לבית? היא מהתעשייה, נפל עליה פנס לעין ועשה לה פנס. מה, זה מולד? לא, זה פנסוניק. לא, טוב, איב, שימי לו פודרה, שימי לו פודרה. שימו לו פודרה. מאפרת... מאפרת הכל, מה זאת אומרת? איזה זרועות. היא לא רואה אותו. לא, היא רואה מקרוב, בואי שבי. אז איפה עבד בתעשייה? או, בתעשייה, תראה, התחלתי צעירה פעורה בבורסה. משם עברתי לתל ברוך, לוינסקי, עשיתי שם שתי וערב. היום יש לי כבר קליניקה, אתה יודע, שמנים, לבנדר. איב, קצת יש לי מבצע פודרה. של 1+1. נשמה, יש לשחר אילוצים. שחר, יש לך אילוצים. יש לה מבצעים. מה זאת אומרת חבר מביא חבר לאיפה? פודרות, מקבלים לזה, כן. מקבלת את זה במבצע, כי היא נכה, מבין? מצלמה מוכנה? מוכן, יאללה. ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית בסלון אצל ששון. איתנו נמצא הערב הקומיקאי שחר חסון. הפנס, תיזהר לי. אותך כאן. שחר, אתה שחקן, קומיקאי, סטנדאפיסט, זמר, רקדן. מה השאלה? אתה ראפר. כן, אני ראפר. הייתי MC מנצור. אם אתה רוצה, אני יכול לתת לך קצת פרי סטייל. בימאיוס, תן לנו בבקשה ביט. לא משנה. הכל... יש לך ביטבוט? אתה עושה ביטבוט? Yeah. Motherfucker. צפריר, תביא לו כוס מים. נראה לי בלעתי איזה שערה פה. אבל אתה צריך בתוכניות אירוח. נביא לך כוס מים. תדע לך, אבל שחר, מה זה עושה טוב שאתה בא והסכמת? אתה יודע, הרבה אומנים לא מסכימים, תופסים פוזות, כל הסלבים האלה, תופסים לך תמונה אחת, נהיים מפורסמים, חושבים את עצמם מי יודע מה, ואתה ככה, באמת, כאילו, בקשיים, אומנים כאלה סנובים. אתה יודע כמה פעמים לקח לי לנסות להביא, אתה יודע, אני מנסה להביא את קטורזה, שעות, הבן אדם, נו, רוצי לבוא, למה שאני אבוא, אני לא אבוא, יש לי... אתה לא נכה? מה? אתה לא נכה? אני נכה. הנה, בטח, אני נכה, הנה. אפשר טאצ'אפ? איפור. בטח. מה זה? וזה, מה זה? זה אמיתי, לא, זה כפייה, זה מלחים שיער בהרטה. אתה לא באמת מגמגם, אה? האמת היא שאני לא כל כך מגמגם, רק באירועים מביכים, יוצא לי פתאום... הנה, אתה רואה בדיוק ככה אני מגמגם כשאני... ששון, תגיד לי מה, אתה לא מתבייש? זה לא כמו שזה נראה שם. מה זה לא כמו שזה נראה, אומרים קודם כל? יש לך תוכנית אירוח, תלמד לדבר. היית אומר לי לבוא לתוכנית, הייתי בא, מה לא הייתי בא? לא הייתי בא, אתה יודע מה? לא הייתי בא, איך אני... מה זה התוכנית החובבנית הזאת? מה זה? אתה אמור להיות אתה סטנדאפיסט? אתה שם לי את כל החומרים האלה על הראש. למה לא תיקח מהשכים ותשים לך פה על המצח? די עם זה, די, גילינו, אין לך שיער, רוני, סבבה? וזה לא קשור, אתה יודע מה, אני לא כועס עליך על השיער. אני יכול לקום כי נרדמו לי הרגליים. ומה אתה? מה אתה צלם? בסדר, מה? אני בשוק ממכם. זה רעיון שלו. זה לא אכפת לי רעיון של מי זה. תסתכל עליה. מה את עושה סלפי? ותשאירי את הרתיעה, יותר יפה לך ככה, תאמיני לי. אתה יודע, ששון, זה פשוט, אני בשוק ממך.
זה הפקה של חובבנים. אתה יודע מה, אני אתבע אותך. אני אתבע אותך, כולכם אני אתבע. אפילו פנסתם לא יודעים לתלות. זה אני הדבקתי אותו. שחר! רוני, מה? צריך עוד את הכיסא? רוני, חסון, אני באיכילוב. תשמע, נפצעתי בראש ואני איבדתי את הזיכרון. צלצלתי לך איזה שעתיים, אתה לא עונה, הסתכלתי בפלאפון וראיתי תמונה שלנו ביחד. רוני, אני חייב שתעזור לי להיזכר, איבדתי מעטפה עם כסף. גם כן התימנים האלה. איבד את הזיכרון, אבל את הכסף הוא לא שוכח. האח! עשי לי יותר עדין, מה נסגר איתך?